אם חברת סיגריות תפרסם את הסיגריות כסיגריות בריאות או אוכל בריא, אנחנו נעלב. אנחנו יודעים שזה בדיוק הפוך. ואי אפשר לטעון שסיגריות הן בריאות. למה? כי אנחנו יודעים שסיגריות עלולות לגרום לסרטן, למחלות אחרות, נכנסות לריאות. וגורמות לבעיות נשימה וכולי. אותו דבר בדיוק לדמוקרטיה יהודית. מדמוקרטיה יהודית, זה בדיוק להגיד כמו סיגריות בריאות. המילה דמוקרטיה, זה אומר, הבדלה בין דת למדינה. ולא יכול להיות... דמוקרטיה יהודית כי זה מושג והיפוכו. דמוקרטיה זה אומר שמבדילים, שמורידים, שמנתקים את הפוליטיזציה של הדת מהמדינה. כל אדם רשאי לחיות לפי דתו או לפי אמונתו או אם אין לו אמונה, אבל להכניס את הדת למדינה ולקרוא לזה דמוקרטיה זה פשוט מעליב. לכן אני מציע להקים ממשלה משותפת לישראלים ולפלסטינאים ביחד על בסיס חילוני, לא על בסיס של דת, לא יהודית, לא נוצרית, לא מוסלמית או שום דת אחרת, שתיתן שוויון לכל האנשים בישראל, בגדה המערבית ובעזה, על בסיס דמוקרטי אמיתי שיעשה שלום.